המשחקים האולימפיים פריז 2024, המהדורה ה-30 בפועל של אירוע הספורט הגדול בתבל. העיר פריז מארחת את משחקי הקיץ בפעם השלישית, אחרי 100 שנים מאז שעשתה זאת בפעם האחרונה ב-1924. Games Wide Open, הכל פתוח, 206 משלחות עם 10,500 ספורטאים וספורטאיות שתחרו כאן ב-32 אלפי ספורט. בפעם הראשונה יש לנו גם שוויון מגדרי, אותה כמות של ספורטאים וספורטאיות. מעל 15 מיליון צופים צפויים להגיע לפריז כדי לצפות במשחקים מקרוב. 20 אלף חיילים ו-40 אלף שוטרים יאבטחו את המשחקים. צרפת הוציאה סכום של מעל 9 מיליארד דולר על המשחקים האולימפיים. כ-26 אלף עיתונאים ואנשי תקשורת עם אקרדיטציות יגיעו לפריז כדי לספר לעולם ולהעביר לו את המשחקים ואת הסיפורים שמאחוריהם. בסך הכל כ-350 אלף שעות שידור טלוויזיון. לראשונה בהיסטוריה, טקס הפתיחה לא מתקיים באצטדיון. הוא יהיה במשט כאן, על נהר הסן. באיזה משט זה יהיה? 90 סירות, 300 אלף צופים, עובר על יד כל הנקודות היפות של פריז, בנוטרדם, בקונקורד, בלובר, ומתחת לקשרים הרומנטיים של פריז, ומסתיים כאן, בטרוקדרו, בטקס שאין כמוהו. המארגנים של המשחקים האולימפיים בפריז הצהירו והתחייבו שהמשחקים הללו עומדים להיות אחראיים ביותר בכל מה שנוגע לקיימות ולשמירה על הסביבה. תחרות רכיבת הסוסים תיארך בגנים העצומים של ארמון ורסאי. בעולם הכדורסל המיתולוגי בברסי תשחק הדרים טים וגם תופיע הכוכבת הגדולה בהתאמנות סימון ביילס, שחזרה להתחרות בשנה שעברה אחרי שלקחה פגרה ארוכה כדי לטפל בבריאות הנפש שלה. היא תנסה לזכות בזהב ראשון מאז ריו, אחרי שבטוקיו לקחה רק מדליית כסף וערד. תחרויות האתלטיקה התקיימו בסטאד דה פרנס המפורסם. כאן נועה לייף בארצות הברית ינסו לעשות סוף לבצורת של 20 שנה ללא מדליית זהב בריצה ל-100 מטרים. הקופץ במות מונדו דופלנטיס ירחף לשחקים בתקווה לקבוע עוד צי עולם. סידני מקלופין, פמקה בול יחדשו את הדוקרב ביניהם בין המשוכות. מלכת הספורט מגיעה לפריז. כל קפיצה, ריצה והטלה שווה תהילת עולם. הכפר האולימפי ממוקם בסן דני פרוור צפונית לפריז, לא רחוק מאצטדיון סטאד דה פרנס. אפשר למצוא בו את הקמע האולימפי, מצנפת פריגית צרפתית. אבל לא רק את זה, אפשר למצוא שם גם משלחת כחול לבן. 88 ספורטאים וספורטאיות שייצגו אותנו ב-17 ענפים שונים. הנבחרת הישראלית בכדורגל העפילה לטורניר האולימפי לראשונה מאז 1976. משחק הבכורה התקיים הערב, כאן, בפארק דה פרנס, סטדיון שיש לנו המון זיכרונות מתוקים ממנו. וגם הנוסטלגיה תאפשר לבחורים של לוזון להמשיך לחלום ובגדול. שכטר, מה אתה עושה? אמרו לי להתלבש. פריזאי, ייסוגי, כדי לעלות על הפודיום. אני בלי מדליה לא חוזר. 13 מדליות אולימפיות יש לישראל. 3 מזהב, 1 מכסף, 9 ארד. 6 מדליות שייכות לג'ודו, ענף הישראלי הכי מצליח במשחקים האולימפיים, שהתחרה ממש פה בשנת דמרס למרגלות האייפל. טדי רינר, הג'ודאי הגדול ביותר בכל הזמנים, מנסה לזכות כאן לעיני הקהל הביתי שלו, במדליית זהב רביעית אולימפית. 329 תחרויות על מדליות התקיימו כאן בפריז. המדליות שיוענקו עוצבו בעזרת חלקי ברזל שנותרו מהשאריות של מגדל אייפל. בקיץ הזה אנחנו מציינים 20 שנה למדליית הזהב הראשונה שלנו, גל פרידמן, אתונה 2004. אנחנו מקווים שבקיץ הזה אנחנו נחגוג עם ארטיום דולגופיאט מדליית זהב נוספת, כאן, בשער הניצחון. בשנף אחד שבו תמיד הייתה לישראל נציגות מאז האולימפיאדה הראשונה שלה בהלסינקי 1952, וזה ענף השחייה. באולימפיאדה הזו תהיה לנו משלחת השחייה הגדולה אי פעם, אולי, נקווה, אפילו מדליה בשחייה. ובמישור הכללי, אדם פיטי ינסה להיות הראשון מאז מייקל פלפס, שזוכה ב3 מדליות זהב רצופות באותו משחה באולימפיאדות שונות.
הסיבוב הזה בפריז היה רק טעימה על קצה המזלג. בכל ימי התחרות, שליחי ערוץ הספורט יביאו לכם את כל הרגעים המעניינים, המרגשים, המשמחים. אנחנו מקווים בכל הערוצים שיהיו פתוחים לכולם. הכל כדי לאפשר לכולנו קצת בריחה גם מהמציאות הקשוחה אצלנו בארץ, בתקווה לימים טובים יותר עם כל החיילים והחטופים איתנו בבית ביחד. אנחנו מתחילים. כשאנחנו חוזרים ככה כגיבורים ויודעים איזה מתנה נתנו למדינת ישראל, היה שווה מאוד להילחם. שיעירו אותי. מדליה אולימפית ראשונה לישראל. בן אופל הנסתר. ושקרו פלוס, אבל גם מרחים לחיות כפיים. תדגו בנקו. זה איזשהו ניצחון ומסר שאנחנו נמשיך להיות חזקים, אנחנו נמשיך להיות טובים. אהבה ומחכים לבואה. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגר. יש בי אהבה, היא תנצח. יש מדליה לאורי ששון. היום ניצחתי את כל הפחדים, את כל הספקות שהיו לי מאז ומתמיד. זה לא מדליה, זה הדרך. הדרך למדליה יותר חשובה מהמדליה. אל תעצרו עד שננצח. ישראל הגיעה היום לוחמת, מדויקת, נחושה. אצל כולם ראינו את המבט הזה בעיניים. יש בי אהבה, היא תנצח.